מה שלומך, עמית? בסדר, מה שלומך, יורי? בסדר, מה, תספר קצת על עצמך, תספר על מה אתה הולך לדבר איתנו הערב. אני, תן לי שנייה, אני אשתף מסך, ואני אספר גם על מה אני מדבר הערב, וגם אני אציג את עצמי עוד שנייה. רגע. לרקוד בינתיים? סליחה? לרקוד בינתיים? לא, הנה, אתם רואים את המסך שלי, נכון? כן, מעולה. מעולה. טוב, אז היי, לפני שאני בכלל אתחיל, ואפילו לפני שאני אציג את עצמי, אני רק אגיד, ההרצאה הזאת נקראת קוניה גרדיאנט is final here, אבל האמת היא שבמקום ההרצאה הזאת הייתה אמורה להיות בעוד חודש, וינאי פשוט עשה לנו טריק והקדימו לנו אותה, אז האמת היא שההרצאה הזאת צריכה להיקרא קוניה גרדיאנט is final here almost. אני אגיע לנושא של תמיכה בדפדפנים בהמשך, אני רק רציתי להגיד את זה עכשיו, ובואו נתחיל. אז כמה מילים על עצמי, אני אציג את עצמי, קוראים לי עמית, אני מפתח פרונט-אנד עם קצת יותר מעשור של ניסיון, מתמחה ב-CSS, בעיקר באנימציות, ומאוד אוהב ללמוד דברים חדשים שקשורים ל-CSS, אני מקווה שגם אתם, בשביל זה אנחנו פה. כיום אני עובד כמפתח פרונט-אנד בצוות אינפרה בפיונר. אז בואו נתחיל. קוניק, היום אנחנו מדבר על קוניק גרדיאנט, שהוא בעצם החבר החדש במשפחת הגרדיאנט. אם יצא לכם כבר להשתמש בעבר בכל מיני גרדיאנט, אז אתם בטח מכירים את הליניאר גרדיאנט, שזה בעצם מעבר של צבעים משמאל לימין או מלמעלה למטה, או בזוויות, זה לא משנה, אבל המעבר הוא קווי, ליניארי. יש לנו גם את הרדיאל גרדיאנט, שזה אומר שהמעבר מתחיל בנקודה אחת ומתפרס החוצה מאותה נקודה, ועכשיו יש לנו את הקוניק גרדיאנט, שזה אומר בעצם מעבר של צבעים מסביב לנקודה, מסביב לנקודה מסוימת. לדוגמה, סכמת הצבעים שאנחנו רואים כאן בתמונה היא זהה, אדום, סגול, כחול, תכלת, ירוק, צהוב, כתום, אדום, אז באמת בליניה רואים שזה עובר משמאל לימין, ברדיאל רואים שזה מתחיל במרכז ומתפרס לקצה של המעגל, ובקוניק זה מתחיל למעלה, למעלה זה זווית אפס ונקודת ההתחלה שלנו, ומסתובב עם כיוון, עם כיוון השעון, זה תמיד עם כיוון השעון, ועושה סיבוב שלם עד שהוא מגיע חזרה למעלה. אז איפה אנחנו משתמשים בקוניק גרדיאנט? כמו כל הגרדיאנטים, אנחנו יכולים להשתמש בקוניק גרדיאנט בתוך ה-background image, אנחנו נדבר בהמשך על הסינטקס, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל אנחנו פשוט בתוך ה-background image כותבים קוניק גרדיאנט, פותחים סוגריים ושמים בפנים את כל הצבעים שאנחנו רוצים לשים. אבל קודם, מה אפשר בכלל לעשות עם קוניק גרדיאנט? אז הדבר הראשון, מן הסתם, בגלל שאנחנו משתמשים בו בתוך background image, אפשר להשתמש בו בתור background, שזה סבבה, אם זה מה שאתם מחפשים, אבל האמת היא שאפשר לעשות עם קוניק הרבה יותר. למשל, צורות בסיסיות, אפשר לדוגמה לעשות משולש בשורה אחת של קוד. וכן, אני יודע אגב שיש דרכים אחרות לעשות משולשים ב-CSS, אבל בגלל שזה בעצם משמש כתמונת רקע, עדיין אפשר להכניס תוכן לתוך האובייקט, בניגוד למשולשים שעושים עם בורדר, ואפשר שהתוכן יחרוג מהמשולש, בניגוד לעבודה עם קליפ-פאט, לדוגמה. אפשר גם לעשות צורות טיפה יותר מורכבות, לדוגמה, משושים, הצורה האהובה עליי באופן אישי, רק עם שתי שורות של קוניק, ואפשר גם דברים טיפה אפילו יותר מורכבים, כמו כל מיני אייקונים, לדוגמה, דאבל שברון הזה, רק עם קוניק גרדיאנט, או חיצים כאלו. ואגב, שני דברים שאני לא אכנס אליהם היום, קודם כל, בגלל שהכל ב-CSS, אז יהיה מאוד קל להנפיש את הצורות האלו ולהזיז אותם עם, או עם transitions, או עם keyframes. ודבר שני, אני מתמקד כאן בדברים שאפשר לעשות רק עם קוניק, אבל אם משלבים את זה כמובן גם עם ליניאר גרדיאנט ורדיאל גרדיאנט, אז אפשר לייצר איזה צורות שאנחנו רק, איזה צורות ואיזה אייקונים שאנחנו רק רוצים. אבל אנחנו נשאר בקוניק, בקוניק גרדיאנט, ודבר נוסף שאפשר לעשות זה פטרנים. זה לדוגמה פטרן שגנבתי מהאתר של MDN, פשוט כי אהבתי את הרעיון שאפשר לייצר לוח שחמט בשורה אחת של CSS. הנה דוגמה לפטרן שאני עשיתי, זה סוג של מעוינים נקרא לזה, אבל האמת היא שאפשר לעשות דברים הרבה יותר מגניבים מזה, והדבר שהכי הכי מתבקש לעשות אותו עם קוניק גרדיאנט זה פאי צ'ארטס. כמה פעמים שמעתי את השאלה, איך עושים פאי צ'ארט ב-CSS? אז הנה התשובה, בשורה אחת של קוד, ויש לנו בובה של פאי צ'ארט.
האמת שאני גם לקחתי את הנושא הזה צעד אחד קדימה. אני הכנתי שני פרויקטים שמבוססים רק על קוניק גרדיאנט, אני שנייה רואה אותם, הנה. אני היום אשחרר אותם, אם תיכנסו לקונטנט שלי או לטוויטר שלי, היום מאוחר יותר, אז תראו את זה גם שם. הראשון זה מחולל פאי צ'ארטס. אפשר להוריד סגמנטים, להוסיף סגמנטים, לשנות צבעים, לשנות ערכים, וכמובן מן הסתם השתמשתי בג'אבסקריפט כדי לשלוט בכל האינפוטים האלו, אבל בסופו של דבר הכל מתרנדר ל-CSS, לקוני גרדיאנט אחד. אז היופי הוא ששוב, מן הסתם יש כאן שימוש בג'אבסקריפט, אבל בסופו של דבר מה שאנחנו רואים כאן זה לא קאנבס, זה לא SVG, זה אובייקט אחד עם רקע של קוניה, מרקע של קוני גרדיאנט, סליחה. הדבר השני שעשיתי זה דיאלגרף. על אותו עיקרון, קצת יותר בסיסי, אפשר גם כאן לשנות ערכים, אפשר לשחק עם, עם הסליידר, וגם כאן בעצם הכל מתרנדר, זה אובייקט אחד, עם background image, קוני גרדיאנט, והוא פשוט, אנחנו משתמשים פה ב-HSL, וזה פשוט משתנה. טוב, אז בואו ניכנס טיפה יותר פנימה, אוקיי? ונדבר על הסינטקס. אני בעצם מחלק את זה לשלושה חלקים. ככה נראה הסינטקס, יש לנו את ה-from, יש את ה-at ואת הצבעים בעצם. אני עוד שנייה אסביר כל אחד מה הם אומר, ואני אראה את זה גם עובד בפועל, אבל חשוב רק להגיד לפני שאני מתחיל שה-from וה-at הם בעצם אופציונליים. אפשר להשתמש בשניהם, אפשר להשתמש רק באחד מהם, או שאפשר באף אחד מהם. אז מה הם בעצם אומרים? הפרום בעצם מגדיר את הזווית, את הזווית ההתחלה של הסיבוב. אמרתי מקודם שהזווית ההתחלה שלנו היא למעלה, היא באפס, אבל מה קורה אם אני רוצה שהזווית תתחיל ב-30 או ב-60 מעלות? אז פה אני מגדיר את זה. העת זה המיקום של הנקודה המרכזית שסביבה הצבעים מסתובבו. אז שוב, בואו רגע, אני אראה לכם, אני אראה דוגמה. יש לי כאן קוניק פשוט עם שלושה צבעים, אדום, ירוק, כחול, ואנחנו רואים שהאדום מתחיל באמת בזווית אפס שהיא למעלה. אם אני אשנה את ה... אתם רואים שיש כאן את השורה? אם אני אשנה לצורך העניין במקום 0 מעלות, אני ארשום 90 מעלות, אז אנחנו נראה שכל הקוניק יסתובב, כן, שכל הקוניק יסתובב ב-90 מעלות. כמובן שהאובייקט עצמו לא יסתובב, זה רק הרקע, רק הבקראונד יסתובב, וגם, אגב, לא חייב להשתמש צריך להשתמש ביחידות של מעלות, אבל לאו דווקא בדיגרי, אפשר גם להשתמש בטרם, סליחה. בטרן לצורך העניין, או שאפשר להשתמש ברד, או מה שאנחנו לא רוצים, העיקר שזה יהיה ביחידות של זווית. העת זה בעצם יחידות שמקבלות ערכים בדיוק כמו ה-background position. אז הדיפולט זה center, אבל אני יכול לצורך העניין לשנות את זה לטופ לפט, ואז בעצם המרכז יעבור לי לפינה השמאלית העליונה של, של האובייקט. אני יכול כמובן גם כאן להשתמש באחוזים, לדוגמה 75%, 50%, ואז הנקודה תהיה כאן, אני יכול לשנות את זה ל-25%, אגב זה לא חייב להיות אחוזים, אפשר גם להשתמש בפיקסלים ולהשתמש ב-AMים ומה שאנחנו לא רוצים כדי לקבוע את המיקום. בואו נחזיר את זה רגע לסנטר. אז זה from ו-at. הדבר השני זה בעצם, החלק השני הוא רשימת הצבעים שבהם אנחנו רוצים להשתמש, ואנחנו יכולים גם לתת לכל צבע את ה-color stop שבעצם מגדיר את המיקום שלו בתוך המעגל. אז כאן בדוגמה, אנחנו רואים שיש לי שלושה צבעים, אוקיי? יש לי, נחלק את זה, יש לי אדום, ירוק וכחול, אוקיי? אבל כרגע לא מוגדר שום חלוקה של צבעים, ולכן זה מתחלק באופן שווה. אם אני אקח לדוגמה את הירוק ואני אתן לו 90 מעלות לדוגמה, אוקיי? אז אנחנו נראה שהמרכז של הירוק יעבור כאן ל-90 מעלות, אוקיי? באפס, האדום יתחיל באפס, יעבור עד ל-90 מעלות, ואז יתחיל המעבר לכחול. אם אני אתן לו, נגיד, 240 מעלות, אז אני בעצם נותן לירוק טווח, ואז בעצם באפס האדום מתחיל ועובר, יש מעבר עד לירוק ל-90, מ-90 מעלות עד ל-240 מעלות יש לנו ירוק מלא, כי זה כל הטווח, ואחרי 240 מעלות זה מתחיל המעבר לכחול. גם לאדום לדוגמה אני יכול לתת טווח, נגיד שהטווח של האדום לצורך העניין הוא מ-0 מעלות עד 80 מעלות, כמובן שה-0 מעלות הוא מיותר לגמרי, כי הצבע הראשון תמיד מתחיל ב-0 מעלות, אבל לשם הקוד הקרי אני אשאיר את זה פה בינתיים.
ואז בדיוק על אותו עקרון, רואים שהאדום רץ מ-0 עד 80 מעלות, יש מ-80 עד 90 מעלות, יש את המעבר בין האדום לירוק, ואז מתחיל הירוק המלא. גם לכחול כמובן אני יכול לתת טווח, ניתן לצורך העניין 240 דגרי עד 360. גם כאן, אגב, ה-360 הוא מיותר לחלוטין, אבל שוב, למען הקוד הקרי אני אשאיר את זה פה, ואז אנחנו רואים בעצם שיש לנו מעבר חד בין הירוק לכחול, כי הירוק בעצם נגמר ב-240 מעלות, והכחול מתחיל בדיוק באותה זווית. בצורה כזאת אפשר להוסיף כמה צבעים שרוצים, לתת לכל אחד איזה טווח שאנחנו רוצים, איזה גודל וכן הלאה, ולייצר את הגרדיאנט המושלם שאנחנו רוצים. טוב, אז שקף אחרון, תמיכה בדפדפנים. כמו שאנחנו רואים כבר עכשיו, התמיכה היא לא רעה, אני מתעלם כמובן מאינטרנט אקספלורר, אבל אנחנו עדיין רואים חוסר תמיכה בפיירפוקס. וזה, כמו שאמרתי בהתחלה, ההרצאה הזאת הייתה אמורה להיות בעוד חודש, ועוד חודש, או בעצם פחות מחודש, ב-17 בנובמבר, תעלה הגרסה הבאה של פיירפוקס, שזה גרסה 83, שכן תתמוך בקוניק גרדיאנט, ואז תהיה לנו תמיכה מלאה, ויהיה אפשר סוף סוף להתחיל להשתמש בזה בפרודקשן. זה קוניק גרדיאנט ב7 דקות או משהו כזה. שאלות, אם יש. שאלות להעמית מישהו? היה מאוד ברור. שכטר פה חושב שהיה חבלז. שכטר. יש שאלה, הקווים הלבנים בין הפורסות, איך עשית אותם? קצת תחכום של CSS, אבל שוב, אני אעלה את הקוד היום, את הכל לקודפן ותראו את זה, אבל בסופו של דבר, הצבעים עצמם זה הכל קוניק גרדיאנט. אוקיי, ראה שואל מאיפה בא השם. קוניק? מקונוס. ואלעזר, איך עושים מעברים בין 360 ל-0? מה זאת אומרת? לא כך הבנתי את השאלה, אלעזר? כן, בואו בינתיים נשאל של ברק. נראה לי להתכוון למעבר הפייד-אין. מה? ינאי, לא שמעתי? נראה לי שאלעזר התכוון כשיש לך פייד-אין, פייד-אוט כזה, מ-360 ל-0. תראה, אני יכול לעשות לצורך העניין שהצבע האחרון, אוקיי, שנייה, אני יכול לעשות שגם הצבע האחרון כאן יהיה אדום, לא פשוט, מה עשיתי? שיהיה אדום ושזה ייגמר לצורך העניין ב... 290, אוקיי? נסיק. ואז בעצם בצורה כזאת, אז הכחול יתחיל מ-240, יהיה 290, ואז יהיה לי פייד חזרה ל-0. הרעיון הוא להתחיל ולסיים באותו צבע, אם הבנתי נכון את השאלה. ברק שואל, לגבי הצורות, מדוע לא לטעון SVG לדוגמה? אין שום סיבה, אבל אנחנו עוברים להשתמש, לעשות שטויות עם CSS, אז אפשר לעשות שטויות עם CSS. היתרון, אבל כן מה שיש יתרון, כשאתה עושה את הצורות ב-CSS, אתה יכול לשלוט עליהן, להנפיש אותן, לעשות את זה בצורה דינמית יותר. אין, אתה יודע, יש דברים שמן הסתם קל יותר לעשות אותם ב-SVG, ויש דברים שקל יותר לעשות אותם ב-CSS. גם משולש פשוט, אתה יכול להגיד למה לא לטעון SVG. דניאל שואל, האם זה תומך בטרנזישן? כמו כל הבקראונד, כעיקרון כן, אבל יכול להיות שאם שהדבר, הדרך הנכונה לעשות את זה, זה באמצעות משתנים, מי שמכיר CSS ודיני, ולהנפיש את המשתנים, ואז זה הרבה יותר נכון, גם מבחינת פרפורמנס, וגם מבחינת נוחות שימוש. יכול להיות שאני, בלי קשר, אנחנו עוד מעט נעשה אולי איזה מיטאפ ודיני, אגב, שכתר, שאז נראה בדיוק איך לעשות את הדברים האלה. מגניב, אודי שואל אם אתה יכול שוב להראות את הצורות? כן, רגע. יאללה, בואו ונסיים לי עלי עם זה. זה המשולש שעשיתי בשורה אחת. זה המשושה בשתי שורות. רגע. זה הדאבל שברון. ארבע שורות, בעצם יש כאן כאילו לבן שחור, לבן שקוף, לבן שקוף, לא משנה. וזה החטא שהשתמשתי פשוט בשתיים, זה שני זוויות, זו זווית ראשונה וזו זווית שנייה. יש גם את הפטרנים אם זה מעניין.
תודה רבה. תודה רבה, עמית. תודה רבה שהצטרפת אלינו.